לא נגמר. לא נגמר. רגע, עכשיו תספר תשתי טיפה, ואחר כך עכשיו הקטע שאת צריכה לקרוא. נכון? עכשיו התור של קרין לקרוא. בבקשה. זה הלילה שלה היום. עבדים היינו לפרעה במצרים ויוצאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו